שלום רב לאוהבי תורתך ואין למו מכשול. הרמב״ם, משנה תורה, ספר זמנים, הלכות מגילה וחנוכה, פרק שני. הקורא את המגילה למפרע לא יצא. אם הוא הפך את סדר הפסוקים, קרא פסוק מאוחר ולאחריו פסוק מוקדם, לא יצא. קרא ושכח פסוק אחד, וקרא פסוק שני לו, וחזר וקרא פסוק ששכח, וחזר וקרא פסוק שלישי, לא יצא, מפני שקרא פסוק אחד למפרע. אלא כיצד עושה? מתחיל מפסוק שני ששכח וקורא על הסדר. מצא ציבור שקראו חציה. לא יאמר אקרא חצי האחרון עם הציבור ויחזור ואקרא חצי ראשון, שזה קורא למפרע, אלא קורא מתחילה ועד סוף על הסדר. קרא ושהה מעט וחזר וקרא, אף על פי ששהה כדי לגמור את כולה, הועיל וקרא על הסדר, יצא. הלכה היא שאסור לקרוא למפרע, אבל לסירוגין, דהיינו אם הוא שהה בין קטע לקטע, יצא ידי חובה. דעת הרמב״ם, אפילו שהה כדי לקרוא את כולה. יש חולקים ואומרים שאם שהה כדי לקרוא את כולה, לא יצא. הקורא את המגילה על פה, לא יצא ידי חובתו, צריך לקרוא אותה מאיגרת, מספר. הלועז ששמע את המגילה הכתובה בלשון הקודש ובכתב הקודש, אף על פי שאינו יודע מה הם אומרים, יצא ידי חובתו. הוא לועז, הוא מדבר בשפה זרה, אבל המגילה הכתובה בלשון הקודש ובכתב הקודש, והוא שומע את לשון הקודש, יצא, למרות שהוא לא מבין שום דבר. וכן אם הייתה כתובה יוונית מושמעה, יצא, אף על פי שאינו מכיר ואפילו היה שומע עברי. גם ליוונית יש את המעלה הזאת, הגמרא לומדת את זה מפסוק, יפת אלוהים ליפת וישכון בהו לשם. יפת, יוון, ישכון בהו לשם. אז התירו לכתוב ביוונית כי הייתה חשובה ביניהם. הרמב״ם בהלכות תפילין כותב, כבר נשתקע יווני מן העולם ונשתבש ועבד. הלכה ד' הייתה כתובת תרגום או בלשון אחרת מלשונות הגויים, לא יצא ידי חובתו בקריאתה אלא מכיר אותה לשון בלבד, והוא שתהיה כתובה בכתב אותה לשון. אבל אם הייתה כתובה בכתב עברי וקראה ארמית לארמי, לא יצא, שנמצא זה קורא על פה, וכיוון שלא יצא הקורא ידי חובתו, לא יצא השומע ממנו. אם המגילה כתובה בשפה אחרת, לא יצא ידי חובתו, אלא מי שמכיר את השפה הזאת, והוא שתהיה כתובה בכתב אותה לשון. אומר הכסף משנה שאפשר לטעות בדברי הרמב״ם, ולחשוב שצריכה להיות גם באותיות של אותו לשון, וגם בשפה של אותו לשון. אומר הכסף משנה, לא זאת כוונת הרמב״ם. כוונת הרמב״ם למעט אם הייתה כתובה בעברית וקראה בשפה אחרת. דהיינו, שהיא כתובה בשפה אחת והוא קורא אותה בשפה שנייה כדי שהשומע יבין. נמצא שהוא קורא על פה, כי הוא לא קורא את הלשון הכתובה במגילה, אלא בלשון אחרת. אז לא יצא הקורא ולא יצא השומע. מה הדין? אם אדם יודע לקרוא גם אשורית וגם לעז, האם הוא יצא ידי חובה בלעז או לא? בירושלמי משמע שהוא לא יצא ידי חובה, וכן כתבו הרמב"ן והרשב"א, מכיוון שהוא יודע אשורית. אבל מרש"י וגם מהרמב"ם אצלנו משמע שאם הוא שומע בלועזית שהוא מכיר, למרות שהוא יודע גם אשורית, הוא יצא ידי חובה. הריבש הביא תשובת הר"ן לתרץ את הירושלמי לדעת הרמב״ם. הקורא את המגילה בלא כוונה, לא יצא, כיצד? היה כותבה או דורשה או מגיעה, אם כיוון ליבו לצאת בקריאה זו, יצא, ואם לא כיוון ליבו, לא יצא. ישנם שני פירושים בתלמוד, פירוש אחד שהוא בכלל לא התכוון לקרוא, פירוש שני שהוא התכוון לקרוא אבל לא לצאת
והרמב״ם פוסק כמו הפירוש הזה, כי הוא אומר, אם כיוון ליבו לצאת, יצא. ואם לא כיוון ליבו, לא יצא. משמע שהרמב״ם פוסק פה, שבוודאי במגילה, הלכה כמאן דאמר, מצוות צריכות כוונה. אבל ידוע לנו, כבר למדנו, שבמצה הרמב״ם פוסק שמצוות לא צריכות כוונה. לעומת זאת בשופר, הוא פסק שצריכות כוונה. ורבים התקשו בהבנת הסתירה הזאת, והתירוץ המפורסם הוא שיש הבדל בין אכילה במצה ששם הוא נהנה ולכן גם בלי כוונה יצא, לבין מצוות שתלויות בכוונה כמו שופר או בשמיעה כמו מגילה, שפה בלי כוונה אי אפשר לצאת. קרה והוא מתנמנם. הגדרנו כבר שמתנמנם זה שהוא שומע, מתעורר, אבל לא יודע לענות בסברה. הועיל ולא נרדם בשינה, יצא. למרות שהוא לא ממש ערני, אבל הוא לא נרדם. כי הוא שומע מי שמדבר, ועונה למי שקורא לו. אז זה נקרא מתנמנם, יצא. במה דברים אמורים? שהמכוון ליבו בכתיבתה יצא, שנתכוון לצאת בקריאה שקרה בספר שמעתיק ממנו בשעה שהוא כותב. אבל אם נתכוון לצאת בקריאת זו שכותב, לא יצא. שאין יוצא ידי חובתו, אלא בקריאתה מספר שכולה כתובה בו בשעת קריאה. אדם סופר סתם, כותב לו מגילה בזמן שהוא צריך לצאת ידי חובה. הוא יכול לצאת, אם הוא מתכוון לצאת ידי חובה, במגילה שהוא מעתיק ממנה. אבל אם הוא מכוון לצאת ידי חובה במגילה שהוא כותב בה, הוא לא יוצא, כי בשעה שהוא כותב הוא בתהליך הכתיבה, עוד לא הושלמה המגילה, אין לו איגרת, הוא לא יוצא בידי חובה. הקורא את המגילה, וטעה בקריאתה, וקרא קריאה משובשת, יצא, לפי שאין מדקדקים בקריאתה. יש ראשונים שמחלקים בין עם טעויות שהלשון והעניין אחד, לבין עם טעויות חמורות, שמשנות את כל המשמעות שאז לא יצא. הרמב״ם לא חילק פה ואמר שאין מדקדקים בקריאתה. אבל אולי הכוונה אין מדקדקים או קריאה משובשת, עדיין הכוונה שהוא לא שיבש את כל העניין. אבל אם היא שיבש את כל התוכן, אולי גם הרמב״ם יודע שלא יצא. קראה עומד או יושב יצא, ואפילו בציבור, כי כך הייתה התקנה. אבל לא יקרא בציבור יושב לכתחילה מפני כבוד הציבור. יש שהביאו דיוק מן הירושלמי, שאפילו לכתחילה יכול לקרוא בציבור יושב. אבל הרמב״ם פסק שלא יקרא בציבור יושב לכתחילה, והמפרשים מסבירים כיצד הוא הסביר את הירושלמי. קראו השניים אפילו עשרה כאחד, יצאו הקוראים והשומעים מן הקוראים, וקורא אותה גדול עם הקטן ואפילו בציבור. לכאורה קשה. הרי למדנו תרי קהלה לא משתמש, שני קולות כאחד לא נשמעים. משיבה הגמרא, המגילה היא חביבה, וכיוון שזה דבר חביב, אפילו שני קולות נשמעים. אין קוראים בציבור במגילה הכתובה בין הכתובים, ואם קרה, לא יצא. אלא אם כן הייתה יתרה על שאר היריות, או חסרה, כדי שיהיה לה היכר. אבל יחיד קורא בה ואפילו אינה חסרה ולא יתרה ויוצא ידי חובתו. צריך שהמגילה תהיה בולטת. ולכן אם יש לו ספר תנך שכולל כמה כתובים, הוא לא יוצא ידי חובה עד שהמגילה תהיה בולטת. אבל זהו בציבור. ביחיד אפילו אינה חסרה ולא יתרה יוצא בה ידי חובתו. אין כותבים את המגילה אלא בדיו על הגביל או על הקלף. הסברנו שיש שלושה אורות, אור, גביל, קלף ודוקסוסטוס, כאשר מפרידים חלק שמול השיער נקרא דוקסוסטוס, והחלק שמול הבשר נקרא קלף. כספר תורה, דינה של מגילה כמו ספר תורה, היא נקראת ספר, ואם כתבה במעפצה וקלקנטוס, כשרה. הפצים זה גידולים שנוצרים על עץ אלון, משתמשים בהם לכווץ את האור ולתת ברק לדיו. קנקנטום הוא מין מלח שמופק ממנו גוון שחור, יש לו כל מיני זיהויים שונים. כתבה בשאר מיני צבעונים פסולה. מדוע? לומדים קל וחומר מספר תורה שמאפצה פסולה.
וצריכה סרטוט כתורה עצמה. הגמרא לומדת שנותנים לה דין של תורה. לכן היא צריכה סרטוט, כי הלכה למשה מסיני, שספר תורה כותבים בסרטוט, דהיינו חריטת שורות על הקלף לפני הכתיבה, כדי שהכתיבה תהיה מיושרת. ואין האור שלה צריך עבדה לשמה. אין צורך שיהיה עיבוד לשם מגילה. הייתה כתובה על הנייר, או על אור שאינו מעובד, או כשכתבה גוי, או מין פסולה. אין צורך שתהיה מעובדת לשם מגילה. אבל אם לא, אור לא מעובד בכלל, או שהוא כתב על נייר ולא על אור, או שכתבה גוי או מין, היא פסולה. הדינים האלה הם מפני כולם, מפני השוואת המגילה לספר תורה. היו בה אותיות מטושטשות או מקורעות. אם רישומה ניכר, אפילו היו רובה כשרה. ואם אין רישומה ניכר, אם היה רובה שלם, כשרה. ואם לאו, פסולה. אותיות מטושטשות, אם הן לא ניכרות, צריך שהרוב יהיה כשר. אם הן ניכרות, אין להתייחס עליהן כפסול והן כשרים. השמיט בה סופר אותיות או פסוקים וקראן הקורא על פה, יצא. ומכאן אנחנו למדים, כותבים הראשונים, שהציבור יכולים לקרוא ביחד עם הקורא, כיוון שהשמטת אותיות היא לא פוסלת. יש כאלה שמבארים שחסרון אותיות עד חצי מן המגילה כשרה. ויש שהוסיפו להקפיד שלפחות תחילת המגילה וסופה, תהיינה כתובות בלי טעויות. המגילה צריכה תפירה, עד שיהיו כל אורותיה מגילה אחת. הגמרא לומדת את זה, שהיא צריכה תפירה, ואינה נתפרת אלא בגידים כספר תורה. ספר תורה תופרים ממתרים של שרירי עקב בהמה או חיה תאורה, לבנים קשים, מרקחים אותם באבנים, עד שיעשו כפשטן, תובין אותם, שוזרים אותם ותופרים בהם. ואם תפרה שלא בגידים, פסולה. ואינו צריך לתפור את כל היריעה כספר, אלא אפילו תפר בגידים שלוש תפירות בקצה היריעה, ושלוש באמצעה, ושלוש בקצה השנית, כשרה, מפני שנקראת איגרת, איגרת הפורים הזאת, כך נאמר במגילה. איגרת היא לא לגמרי ספר, ולכן למרות שהשווינו אותה לספר, אבל לא לחלוטין. ולכן לא כל הרוחב צריך להיות תפור, אלא בשלושה מקומות, בקצה האחד, בקצה השני ובאמצע. הרמב"ן דורש שבכל מקום יהיו שלוש תפירות. מניין הוא לומד את זה? הגמרא אומרת שצריך שיהיו משולשים. רש"י פירש באופן אחר. משולשים שיהיה מרחק זהה, בין הנקודה הראשונה של התפירה לנקודה האמצעית ולנקודה האחרונה. אבל הרמב"ן פירש את המונח משולשים, שלוש תפירות בכל מקום. וצריך הקורא לקרות עשרת בני המן ועשרת בנשימה אחת, כדי להודיע לעם שכולם נטלו ונהרגו כאחד, כל זה לפרסם את הנס. ומנהג כל ישראל שהקורא את המגילה, קורא ופושט כאיגרת. וכשיגמור, חוזר וחוכרה כולה ומברך. אמרנו שהמגילה נקראת איגרת, כותב רבי גאון, שכיוון שהיא נקראת איגרת, הקורא צריך לפשוט אותה כאיגרת. אבל לפני הברכה צריך לקרוך אותה מפני כבוד הברכה. יש להדגיש שבגמרא מובאים עוד דינים, כגון שוו של ויזתה צריך להיות ארוך, וכגון שאת שמות בני המן כותבים אריח על גבי אריח, ואת המילה ואת בקצה, הרמב"ם משמיט את ההלכות הללו, ולא ברור מדוע. י' ג' שני הימים האלה, שהם 14 ו-15, אסורים בספד ותענית לכל אדם בכל מקום, בין לבני קרקים שהם עושים 15 בלבד, בין לבני עיירות שהם עושים 14 בלבד, שני הימים אסורים בספד ותענית באדר הראשון כאדר שני, גם י"ד, גם ט"ו, גם לבני כרכים, גם לבני עיירות, גם באדר ראשון, גם באדר שני, אסורים בהספד ובתענית. אנשי כפרים
שהקדימו וקראו בשני או בחמישי הסמוך לפורים, כמו שלמדנו שהם מקדימים ליום הכניסה, מותרים בספד ותענית ביום קריאתה, ואסורים בשני הימים האלה אף על פי שאין קוראים בהם, מפני שלא חילקו והתקינו ששני הימים האלה הם אלה שיהיה דינם בספד ותענית. מצוות יום 14 לבני כפרים ועיירות, ויום 15 לבני קרקים, להיותם ימי משתה ושמחה, ומשלוח מנות לרעים, ומתנות לאביונים. נשים ליבנו, בהגדרת המצווה, הרמב״ם הגדיר לקרוא את המגילה. זאת המצווה. אבל בכלל המצווה הזאת, להיותם משתה ושמחה, ומשלוח מנות, ומתנות לאביונים, ומותר בעשיית מלאכה. ואף על פי כן, אין ראוי לעשות במלאכה. אמרו חכמים, כל העושה מלאכה ביום פורים, אינו רואה סימן ברכה, וכפי שבערו, הוא לא רואה סימן ברכה מאותה מלאכה שהוא עשה. בני כפרים שקדמו וקראו בשני או בחמישי, אם חילקו מעות לאביונים ביום קריאתם, יצאו. הגמרא אומרת שעיני אביונים נשואות לקריאת המגילה, ולכן אפשר לחלק מתנות לאביונים, גם בימים אחרים, מוקדמים, כי אלה הם הימים שקראו בהם את המגילה. נשים ליבנו, שהרמב״ם לא אמר חייבים, אלא אם חילקו, משמע שרשאים. יש כאלה שאמרו שחייבים לתת מתנות לאביונים דווקא ביום קריאת המגילה. אבל המשתה והשמחה, אין עושים אותה אלא ב-14, ואם הקדימו, לא יצאו. סעודת פורים שעשה בלילה לא יצא ידי חובתו. כתוב במגילה ימי משתה ושמחה, העיקר זה היום. ולכן כל יום לפני כן או לילה לפני כן לא יוצאים בידי חובה. וכל שכן לא בלילה שבמוצאי פורים. כיצד חובת סעודה זו שאוכל בשר? למדנו שאין שמחה אלא בבשר. וישתה ויתקן סעודה נאה כפי אשר תמצא ידו ושותה יין עד שישתכר וירדם בשכרות. הרמב״ם פוסק את מאמר הגמרא שחייב איניש לבסומי בפוריה, צריך להשתכר. אבל היות שהרמב״ם בלכות דעות כתב ששכרות היא דבר מגונה מאוד, לכן פה הוא פוסק וירדם בשכרות. כלומר, לא ידע, מפרש הרמב״ם, ירדם. ועל ידי כך הוא לא יודע, וגם אין חשש שיגרום נזקים בעוללות. ישנם ראשונים אחרים שחלקו ואמרו שלא נפסקה ההלכה כך בגלל המעשה של רבה ורבי זרה, ולכן אין הלכה כך. אבל הרמב״ם פוסק שישתכר וירדם משכרותו. וכן חייב לשלוח שתי מנות של בשר או של מיני תבשיל או שני מיני אוכלים לחברו, שנאמר הוא משלוח מנות איש לרעהו, שתי מנות לאדם אחד, מנות לרעהו. וצריך לשלוח משהו שאפשר לאכול בסעודה, בשר או תבשיל או אוכל. וכל המרבה לשלוח לרעים משובח. ואם אין לו, מחליף עם חברו. זה שולח לזה סעודתו, וזה שולח לזה סעודתו, כדי לקיים ומשלוח מנות איש לרעהו. כך הרמב״ם מפרש את מה שכתוב בגמרא, מחליפי סעודתיו, וזה פשט הגמרא, רש"י באר שם באופן אחר. וחייב לחלק לעניים ביום הפורים. אין פחות משני עניים. נותן לכל אחד מתנה אחת. או מעות, או מיני תבשיל, או מיני אוכלים, שנאמר, ומתנות לאביונים. שתי מתנות לשני עניים. ואין בדקדקים במעות פורים. אלא כל הפושט ידו ליטול, נותנים לו. לא בודקים אם הוא ראוי או לא ראוי. ואין משנים מעות פורים לצדקה אחרת. מוטב לאדם להרבות במתנות אביונים מלהרבות בסעודתו ובשילוח לרעיו, שאין שם שמחה גדולה ומפוארת אלא לשמח לב עניים ויתומים ואלמנות וגרים, שהמשמח לב האמללים על אלו מדמה בשכינה, שנאמר להחיות רוח שפלים ולהחיות לב נדכאים. כנראה שהרמב״ם למד את זה ממה שכתוב בתורה בשמחת חג, שיש לשמח גם את העניים, את הגר, את היתום, את האלמנה. לכן כל מקום שיש שמחה, חייבים גם לשמח אחרים, שבכך אנו נדמים לשכינה. כל ספרי הנביאים וכל הכתובים עתידים להיבטל למות המשיח.
חוץ ממגילת אסתר. הרי היא קיימת כחמישה חומשי תורה וכהלכות של תורה שבעל פה, שאינם בטלים לעולם, ואף על פי שכל זיכרון הצרות יבטל, שנאמר כי נשכחו הצרות הראשונות, ימי הפורים לא יבטלו, שנאמר וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרם. הדברים האלה מפורשים בחז"ל, אבל הרעב"ד מאיר עליהם, שלא ייתכן שספרי הנביאים והכתובים יתבטלו. והוא מסביר את דברי הגמרא שאפילו אם הם היו מתבטלים, מגילה לא הייתה מתבטלת. אבל לא שבאמת הם התבטלו, כי לפי הרעב"ד אף אות לא תתבטל. המגיד משנה מגיב על הוויכוח הזה, ואומר, כיוון שהכל מדובר במות המשיח, נזכה ונחיה, ואז יתברר לנו הצדק עם זה.